אז חברים, זה חלק 2 של טסים לתאילנד. סורי שזה לקח כל כך הרבה זמן עד שעשיתי את חלק 2, אבל סוף סוף זה קורה. טוב, אז אנחנו היינו באמצע של כאילו ארוחת ערב, למרות שדי בוקר. אז נגיד ארוחת בוקר, עכשיו אני יורדת לארוחה. כמה זמן זה לא עשיתי סרטון. ואמרתי לכם שיהיה מיסוך חדש, אני לא זוכרת, אבל בואו נתחיל. וגם אמרתי לכם שיהיה מתח. אני לא יודעת מי זה או מה זה, אבל בסדר. טוב, ארוחת בוקר. אוקיי. חכי את. כן. את מכירה אותי? לא. אני השותפה שלך לחדר, בבית שלך, לפני שטסנו. זוכרת? סליחה, אני לא מכירה אותך, אני לא יודעת על מה את מדברת. וואי, אוקיי, אני אסביר מההתחלה. אני גרה איתך, אני עזרתי לך להרוס את המזוודות. כן, אבל השותפה שלי בכלל נשארה בבית, אני לא מבינה. היה לה איזה כנס, ואת בכלל לא דומה לה. אני אספר לך את זה, אני אספר לך הכל. רק תני לי לאכול רגע. ימי. אוקיי, זה היה מוזר. ממש מוזר. בואו ניקח לי לאכול. טוב חברים, אני אוכל הכל ואני אחזור אליכם. זה היה טעים. טוב בסדר, נראה לי שנחזור לעיסה הזאת. זה משהו שותפה שלי או משהו. לא יודעת, נקווה שהחלט אוכל, כי אני רוצה שתסביר לי מה קרה פה הרגע. אוקיי. מה? איפה היא? מה? טוב, בסדר. אני פשוט יעלה. וואי, הנשים של היום. טוב. מה? למה הבית שלי פתוח? מה? איך היא הגיעה לפה? הלו? זאת את? יואו, כמה זמן חיכיתי לך? כמה זמן לוקח לך לבוא? אוי נו באמת. מה את עושה לי בכלל בחדר? את בכלל לא גרה איתי, הזמנתי חדר לבד, מה? אמרנו שנדבר על כל הדבר הזה. בסדר. סבי. אוקיי, זה התחיל כך, ואז הלכתי ואז זה פשוט נגמר. הבנת? קצת, אבל כבר לילה, אז עופים לי מהחדר. וואי, הנשים של היום? היי, אני אמרתי אותו דבר עלייך. אוי נו באמת. זה היה מוזר. בסדר, אני פשוט לא אחזור על זה. טוב, התלבשתי, התארגנתי, כאילו התקלחתי, התארגנתי. עכשיו אני אתלבש. וואי, אני לא מפסיקה לחזור עליה. כאילו, יואו, איזה מוזרה היא הייתה. טוב, נויה, תתאפסי על עצמך. יאללה. אוקיי. הגעתי. מה? שוב את? מה את עושה לי בחלום? ומה קרה לבית שלנו? כאילו, עושה לי, כאילו, מה? אמרתי לך, אני השותפה שלך. תראי איזה יפה. ארגנתי לנו שוב מחדש. כי מה שהיה פה פעם שעברה. איך גועל. אבל את אהבת את כאילו, היא אהבה את מה את עושה פה? אופים פה. לא, הצילו, אני בורחת מכאן.
מסכנה, היא לא מבינה שאני השותפה שלה. לא, הצילו. אומייגאד, כבר בוקר. אני חייבת לא לחשוב עליי יותר. זהו. טוב חברים, חלק 2 כבר יותר מדי ארוך, אז נתראה בסרטון הבא. עופי לי מהבית, מה את עושה פה?